להגיד כל הזמן אכלו לי שתו לי, זה לעשות, זה טאצ'ר, זה צ'ינר, זה אינדירה גנדי, זה ניקי היילי, תלמדו, תלמדו, מה קרה? שמעת, להיות פמיניסט יערה זה לא להגיד כל הזמן אכלו לי שתו לי, זה לעשות, אם תמשיכו להתבחין לא תהיו מנהיגות, תלמדי מניקי אלי. אני מסכימה עם המשפט, להיות פמיניסט זה לא להגיד אכלו לי שתו לי, ואני חושבת שהשר ארדן מבטא פה דברים מאוד נכונים. אקוניס, סליחה, אקוניס. שר ארדן לא כל כך בזמן אנחנו מדבר. דווקא בדיוק הפוך השר ארדן לדעתי. היום דיבר אצלך, נכון. אקוניס מבטא פה דברים מאוד נכונים, ומה שיותר מפריע לי בכל הסיפור הזה זה משטרת המחשבות בכנסת, שראינו איך לא נתנו לו לדבר, איך צעקו, איך חברות כנסת יצאו באמצע. תנו לבן אדם להתבטא, אפשר להגיד דעה אחרת גם שמדובר בפמיניסט. כן, אבל אפשר גם לשמור על איזשהו טקט. אני לא בטוח שאם הוא היה אומר את זה למגזרים אחרים, זה היה מתקבל בהבנה. לגופו של עניין זה גם וגם. עכשיו זה יתקבל בהבנה? אתה יודע, הבכי הכביכול פמיניסטי הזה מגיע לאיזשהו מצב, למצב קיצון, הוא הופך להיות שוביניסטי. ואם הוא היה אומר על גברים שהם בכיינים, אף אחד לא יכול לשאול דבר. תארו לכם, הוא אומר את זה נניח, אבל יש לנו דיון לחברי כנסת מזרחיים בעניין הזה, היו גומרים אותו, גרבו וכו'. שום בכי מוגזם הוא לא טוב. אבל האמת נמצאת באמצע, גם אנשים צריכות לקחת את האחריות ולהמשיך קדימה, אבל גם יש הגמוניה גברית שמאוד נוח לה שאנשים לא עושות את זה. אני לא אומרת שלא. טוב, אני רוצה לשמוע את שני הפמיניסטים הדגולים שלנו כאן, בכל זאת, קודם כל... אני אלך עם הדברים שלו לדיון שניהלנו השבוע סביב השאלה למה אין נשים בין זוכות פרס ישראל. הלכתי, בדקתי 20 שנה אחורה. ב-20 השנים האחרונות, לשליש מהקטגוריות, אף אישה לא הגישה מועמדות. זה כמו עם הלוטו. אם אתה לא קונה כרטיס, אתה לא יכול לזכות. אז בא פה אקוניס, שאתה יודע, יכול להיות שאתה היה סגנון, ואולי אפשר קצת יותר עדין, ביום האישה, והכל נכון. אבל בסוף, כשנשים לא מתמודדות, אז מה אתה רוצה? תבין למה אני מבקש כאן מה. אני מסכים איתך לגמרי, וזה חלק מהבנייה החברתית. בסוף הוא מביא כאילו, וזה נכון, וזה גם חלק. אתה לא יכול לבוא לרצות לזה ולא להיות במשחק. אתה לא יכול לבוא להגיד, שמע, אני לא עובד את השעות האלה, כי אני לא יכול... אני, כל מה שאמרת, אני נורא מסכים, רק צריך תמיד לזכור שמיעוט לא קל לו כמו של הרוב. ובקטע הזה... איזה מיעוט? הם הרוב! הקטע הזה של מנהיגות והאליטה, הם קצת עדיין במיעוט, ולכן היחס שלנו להם כשוות כבין לשוות, זה לא בדיוק מה שהם מרגישות. יש פה מה שהיא לגבי עם השנים, אבל גם התפיסה הנשית לגבי עצמן היא שבויה. מקבל לגמרי, אני רק אומר, לפעמים צריכות להגיד שאין להם תקרה בעניין. אבל זאת הבנייה חברתית, וכן, נשים דוחפות את עצמן הרבה פחות, אני נתקל בזה כל הזמן, גברים, כל הזמן הם מרפקים, אבל זאת הבנייה חברתית. ואני טוענת, קחו אחריות על עצמכן, ולא על החברה, ולא להגיד החברה לא בסדר, אפשר להגיד, אבל זה לא נכון.